We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you. Arcstar! Arcstar, honey. Down. Yo, cracked an enemy shield. Down. Wow, Howler, Miklatsti. Only the Hadak. Recharging my shield. Down. Proper damage and shield. Charging shields. Come on, come on. Throw an arc star. Throw an arc star. Echad, to doctor. Hit on the dark side. יאללה, סגור אותו, אתה שזה ב-12? קראתי פה, הם העלו את זה. בתבורה. לא, גל, גל. יפתת שבורה. נייס. באמת שהוא יבלה, אני רק מגלה אותו עכשיו. לא, אני מת. לא, זה זין. הופה, שרדתי אותו. אבל אין לי אנרגי, אני עם נשק אחד. באים. איזה זין, התרפאתי עוד. איזה זין, סורי. נעלמתי להם. איזה באסה. איזה באסה, כן. זה קצב מטורף זה היה, אחי. תראה את האנרג'י שלי, אחי, מרוקן. הוא היה נמצא... נראה לי יש פה סרינג'ים איפשהו. איפה הם בקרב? שזה פאולרים. כן, הם בקרב, הם בקרב, הם בקרב. אה, יכול להיות האמת. קח את הרכב. לא נראה לי עוד. אין, אתה חייב ללכת. הם כן, חכים לך רטו. צ'ארג'ין אמי שיר. מזל שזה מאוד פני. כן, בורחים. בבקשה, היה לי איצ'יל שזרקתי. פספסתי גם את הכרטיס. לא, היה לה נורא. טוב, אני לא שורד את זה. איפה היא סיר? הנה הם. גם בתוך הזה, בין. ממני, מהתיק שלי, יש לי מלא. הולך פה. תיק שלי ימינה, אם אתה רוצה אותו. מת, כי יופי מצאתי. הילינג! של רגע. סדר אותי. כן, תעוף מפה, קח פוזישן. למרות שנראה לי אני אתפוס אותם את אלה שבחוץ עכשיו, אם אני אשאר. או... לא, לא, תותח אחי, לך על זה, לך על זה, תותח לבד. אני יוצא קצת מאז.
אוי, זה זין. לא נורא. לא נורא. שמרתי את האילין, אז הכל טוב. הייתי הולך מסביב איתו. מפור שמאלה. עדיין יצא לך יותר טוב. נלך לאקשן. לא אחי, קח פוזישן, אולי קח מין, מה אתה... מה אני צריך מין? אני רוצה ליהנות. יותר כיף מוי. הם פה, הם פה, הם פה. רגע, אני צריך משימה עם זה האמת. הוא גם לבד. יפה. תשפע לך בשיט, אה? יפה, גוד ארקסטאר. גיע. לא, זין. אוי אלוהים איזה... מה הוא עושה לך ומה אתה הופך לו, וואי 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 אחי נבלה אחד אחרי השני בזמן לא טוב וואי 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 אנרג'י יש איזה גברים רינג רינג אחי לא אין צורך, אתה יודע מה נשמור את זה, איך תדע מה יהיה בן שלי מה לא המשך, זה קו אחרון אתה והם, זהו אה אוקיי וואלה טוב, אז אחרון יהיה קשה. לא יודע למה יהיה. שומע. וואו גל, כל הכבוד. איזה יופי. כל הכבוד לך. מה אחי, איזה משחק זה היה? כן, פירקתי את כולם עם הצ'קים. On fire. וואי וואי, הפראולר הזה.